טוב, שלום לכולם. בואו נראה שזה עובד. יפה, עובד. נתחיל, מי אנחנו קצת? אנחנו בנק, בניגוד למה שהיה לפני זה. אנחנו עובדים 24/7, יש לנו לקוחות, אנחנו יודעים מי הם, זה לא בוטים. ואנחנו מחבקים אותם, יש לנו סניפים, סטארט-אפ, אוקיי? ואנחנו באמת, יש לנו ציוד. אוקיי, אז אנחנו שם. אבל לא נורא, באיזשהו שלב נקנה אותם, ואז גם חשפנו את האג'נטים של דיינטרייז כלכלית. אז מי אנחנו? שמי תמיר, אני מנהל מחלקת תיאום ניטור ושוב בבנק מזרחי טפחות, בחטיבת הטכנולוגיה של בנק מזרחי טפחות. אנחנו גוף IT שאמון על כל ההתנהלות IT שמתקיימת בבנק, כן, זה בנק אמיתי, אוקיי? סתם, חבל, זה נחמד כזה. אנחנו אחראים על כל הרציפות העסקית. הרציפות העסקית זה מונח שהוא קצת רחב, והגדרה אצלנו אחראים על הרציפות העסקית של רצפת הייצור. אז לפני שמישהו יקפוץ ויגיד מה אתם מייצרים כסף, לא, אנחנו לא מייצרים כסף, אנחנו משתמשים בכסף שמיוצר כדי לייצר עוד כסף. מה שאני אסביר בדקות הקרובות זה בעצם את כל האתגרים שהיו לנו ומה עשינו ולמה שילבנו דיינטרס אצלנו במערכות ומאיפה הגענו ולאן אנחנו הולכים. קצת לא קודים וכל מיני דברים כאלה מאחורה, אלא את הפרקטיקה, את הבעיות, את מה שכאב לנו כדי שזה יצא לפועל ולאן אנחנו מגיעים. אז לפני שאני מתחיל, אני מקדים קצת בסוף, משוויץ. הנה, יש פה איזה ילד שחזר עכשיו מחופשת שחרור, אז הוא מופיע פה. היה קצת בחול. געגענו. זה התוצאה. זה התוצאה של שנתיים של עבודה מאומצת, של הרבה תהליך ארוך מאוד שאני אסביר אותו. הסברנו אותו גם בזמן שהיינו בתחרות, הם קצת לא הסתדרו עם מה אנחנו עושים, כי הם לא הבינו, כי אנחנו בעצם לוקחים את כל מה שהיה נהוג וקצת הופכים אותו לכיוון השני. אז מה? מה היה האתגר ואיך הגענו לאן שהגענו? אז דבר ראשון, כמו כולם, גם לנו היה ניטור, היה לנו מערכות שמנטרות ואוספות מידע ממערכות אחרות, מעבירות איבנטים, היה מרכז בקרה, או במינוח הטרמינולוגי שלו נוק, וזה היה בסדר. אבל, בסדר, מה בסדר? זה היה בסדר של מה שנקרא ניתוח לאחר המוות. למעשה כל מוקדים שהיו קיימים עד אותה נקודת זמן אצלנו, או באופן כללי גם היום קיימים בשוק, הם מוקדים שמסתכלים על מה קורה בזמן שמתרחשת התקלה, בזמן שקורה האירוע. זה כמו להרגיש להיות פתולוג, להימצא במצב שכבר הגופה לפניך, ואתה צריך לנתח ולתת נתונים כמה שיותר מהר לבית המשפט. אנחנו גוף בנקאי, כגוף בנקאי כל נקודה של זמן, כל תקלה שמתקיימת, היא שווה כסף, ואנחנו צריכים להגיב ולהגיב מהר. והחוכמה הייתה, זה לא לראות שיש את התקלה ולהגיד, יש את התקלה, בוא נטפל, כי אז כמו שאתם מכירים, חצי עולם ואשתו יושבים מאחוריכם מעל המסך ושואלים, מה קורה? לטפל ככה בתקלה זה לא עובד. דברים נוספים, תסתכלו ותנתחו אחורה, הרבה מהתקלות הגדולות, היה סימנים. היה סימנים, היה מידע, היה הכל. זה רק היה מפוזר. זה היה מפוזר איפה? בכל המערכות היהודיות של האנשים, אנשי הדאטאבייס עם הפוגלייט, האנשים של הנטוורק עם האי של הסיסקו, היה הכל. רק בסוף כל אחד ראה את החלק שלו ואמר, אוקיי, האיבנט מגיע משם, זה לא אצלי. צריכים לקחת בחשבון גם, ואתם בטוח יודעים את זה, אני לא מחדש לכם, המערכות פעם היו מאוד ברורות, היום מערכת זה תרכובת של כמה דברים שהם לאו דווקא אותו יצרן, אותה קבוצה, ואותם אנשים שמטפלים בזה. דבר נוסף שהיה לנו מאוד מאוד קשה בדבר הזה, זה שהיינו כבר יודעים שיש תקלה, ומדווחים על התקלה, הגוף העסקי, שהוא בסוף זה שמניע את כל התהליך, לא היה מבין אותנו. פשוט לא היה מבין אותנו. היינו שולחים הודעה, חברים, נפל שרת, הייתי משהו, בלה בלה בלה, מספר בלה בלה בלה, וואלה זה יפה, מחיאות כפיים, יצא ה-SMS, ומה אני עושה את זה כגוף עסקי, מה זה משפיע, במי זה פגע, איזה לקוחות התקשרו עכשיו להתלונן, מה אני עושה? זה לא עוזב לי, יש פה איזושהי בעיה. ובסוף, כל אלה מובילים אותנו למושג אחד ושאלה אחת שכל הזמן הייתה עולה.
איך לא ראינו את זה, זה היה שם. זה היה לנו את הנתונים, היה לנו את המידע, היה לנו את הכל. אנחנו לא ראינו את זה. למה לא ראינו את זה ולמה לא ראינו את זה לפני הזמן? סקפנו את כל הדברים האלה וריכזנו אותם. את כל מערכות השוב למיניהם, את כל הבוטים, את כל הבקרות, את כל מה שיש לנו, ריכזנו את זה ואמרנו, אוקיי, מה האתגרים שיש לנו? מה, איך אנחנו מרכזים את זה למשהו שאנחנו נעשה איתו משהו, איזה כברת דרך כשנרוץ את הקדימה ותיתן לנו את המידע שאנחנו רוצים כדי להגיע בסוף ליעד, שאנחנו מצמצמים תקלות, שאנחנו מצמצמים אירועים, שאנחנו רואים מה יש לנו ושאנחנו יכולים לעבוד עם זה. אז לתוך כל הדברים האלה החלטנו לצוק אותם לשישה אפיקים מרכזיים, שבעצם התוצר שלהם, וזה מה שהיה חשוב לנו, זה שני הדברים שאתם רואים פה למטה. אני רוצה לעשות ניטור שהוא קודם כל עסקי, ואחרי זה הוא ניטור שהוא ניטור טכנולוגי. כי משם אני אראה מאיפה באה לי הצרה. אני רוצה להגיע למצב שאני יודע לפני. אני יכול לדעת לפני 5 דקות, אני יכול לדעת לפני 5 שניות, אבל אני רוצה לדעת לפני. יש הבדל משמעותי ומהותי בצורה של טיפול בתקלה שיודעים עליה לפני. מאשר יודעים עליה שהיא מתרחשת בכל העולם בלחץ לקבל מענים. אז מבחינת אבני היסוד דיברנו על משהו שירכז לנו את המידע, משהו שיאפשר לנו לייצר תמונה אחת, ואני מרכז את זה ככה בצורה כלילה כדי, אם אתם רוצים אפשר לקרוא את זה אחרי זה, ומשהו שיבוא וגם יגיד לנו, אופס, זה עלול לקרות, כלים אוטומטיים, משהו שיאפשר לנו חיזוי. כל הדברים האלה ביחד הובילו אותנו לבוא ולהגדיר את המטרות המרכזיות בפרויקט שאנחנו רוצים איתו קדימה. המטרה הראשונה הייתה תמונה אחודה. תמונה אחודה זה דבר מאוד מאוד חשוב, שזה גם דשבורד אחוד, זה גם תמונה אחודה, זה שפה אחודה, זה מגיע למצב שאנחנו מדברים עם הצד השני, ואם זה מפתח, ואם זה גורם עסקי, ואם זה טכנאי, זה לא משנה מי, בסוף כולם רואים את אותה תמונה. יש חשיבות לדבר הזה. אתם זוכרים, דיברנו על הכלים היהודיים, אנחנו לא התכוונו להחליף את הכלים היהודיים, הכלים היהודיים שהיו לאנשים בכל תחום שלו, הם נשארו והמשיכו לעבוד. כי בשלב הראשון זה יוצר איזושהי אנטיגוניזם, איך אתה יודע יותר מהם? אני לא יודע יותר מהם, אני לא רוצה לדעת יותר מהם, אני רוצה לדבר איתך באותה שפה. ברגע שאני מדבר איתך באותה שפה, אני אוכל אחרי זה להמשיך ולנתח את התקלה, אבל אתה תוכל ללכת ולחפור ולבוא אליי עם נתונים. אני מדבר איתך באותה שפה, אז אני מציג לך גם את מה שאתה רוצה בשביל המענה הראשוני. אני אציג לך את מה שאני רוצה למענה הראשוני, זה בעצם להתחיל להגיע לאלמנטים של חיזוי. אוקיי, קרתה התקלה, מה פספס ומה לא ראינו? מתחילים לשים את זה בתוך המערכות, אם זה בתוך דיינטרס ואם זה בעוד מערכות אחרות, אנחנו שמים את זה שם ושואלים מה היה קורה אם זה היה מופיע עוד פעם. עכשיו, ברור לכולנו שכל תקלה יש לה את החתימה הייחודית שלה, וכל תקלה יש את ההתנהגות הייחודית שלה, ולכן עברנו למצב שאנחנו בעצם עובדים על ניתוח של התנהגות, התנהגות של מערכות. ההתנהגות של המערכות במערכות של הניתוח הקיימות, זה לא שם, זה לנטר, זה אתה שם agent, אומר לך אוקיי, ה-CPU ירד, ה-CPU עלה. מה שדיינטרס אפשר לנו להכניס, זה לא להסתכל על ה-CPU ירד, ה-CPU עלה, וללכת וללמוד את ההתנהגות של המערכת אחורה. לדעת מה היא עושה, להרגיש אותה, כמו כל אחד מאיתנו לפעמים קם בבוקר, לא בא לו ללכת לעבודה. זה שלא בא ללכת לעבודה, או וואלה, אני לא מרגיש טוב היום. שלא בא ללכת לעבודה, רוב הסיכויים, כולם פה יגידו, אוקיי, היום אני לא הולך, אבל שמרגישים טיפה לא טוב, אומרים, אני אסחוב, אני אלך טיפה לעבודה ובערב אני אנוח. תוצאה, תקלה, באמצע היום הולכים הביתה, למה חולים? אותו דבר פה. היכולת לזהות את ההתנהגות של המערכת ולעשות את איזושהי תבנית עבודה מאפשרת לראות קדימה. אין את זה היום באג'נטים הקיימים. אין את זה היום במערכות שיושבות ומסתכלות על ההתנהגות הספציפית. אוקיי, עשיתי הוא עליו, סיכוי הרב, תודה רבה. קבעת הרף, הרף הוא קשוח. הוא 90%, אז זה 90%. אנחנו לא יכולים לעבוד ככה יותר. כל זה לקחנו ובעצם תרגמנו למתודה יותר קל, הרבה אוהבים, כמו שאתם רואים פה, חצי מההרצאה הזה ימצאו לכם קיצורים, כל מיני קיצורים של אותיות, אז אנחנו גם, יש לנו ביטור שלנו,
אין לנו בלעדיות, כי בעצם לקחנו תהליך שכבר היה מוכר, יש תהליך שהוא, תהליך ה-BPM, זה תהליך של Business Process Management, ואנחנו פשוט לקחנו והפכנו אותו ל-Business Process Monitoring. Business Process Monitoring, למה? כי הבנו שהמוניטורינג לא מתחיל מהצד הטכני, מתחיל מהצד העסקי. אנחנו מספקים שירות, אנחנו מספקים תהליך, שאנחנו, סליחה, אנחנו חוליה בתהליך שצריכה לדאוג שהכל יעבוד, שרצפת הייצור תהיה רציפה, שנגיע לזמינות החלומית של 9.9999. ואיך אנחנו עושים את זה? זה רק אם אנחנו נבין את התהליך העסקי מקצה לקצה. עכשיו זה שם קוד מעולה, וגם להגדיר את המושג, להבין את התהליך העסקי מקצה לקצה, זה מושג יפה, אבל הוא מאוד מאוד מורכב. כי בכל תהליך עסקי יש לנו תתי תהליכים, ובסוף אם תהליך עסקי עובד, הוא יכול לעבוד, אבל אם תתי תהליכים בתוכו לא עובדים, הם יכולים לגרום יותר נזק מאשר כל התהליך עצמו לא עובד. וזה מה שהתחלנו לפרוט את זה, לקחת כל תהליך עסקי ולשבת עם הגורם העסקי, אחרי שישבנו עם הגורם העסקי והוא הסביר לנו את זה והצלחנו להגיע לאיזושהי תצורה, שהיא תצורה לוגית, סרטוטית, גרפית, משהו שהוא לאט לאט מוחשי, התחלנו לשים את הניטור, התחלנו להכניס לתוכו את כל העולם של ה-One Agent, עם מה הוא צריך לאסוף, איך הוא אוסף, לאן אנחנו רוצים להגיע, מה המגע שאנחנו רוצים להגיע. יתרונות וחסרונות של דיינטרס אתם מכירים, אבל היתרון הכי גדול זה גם לפעמים יכול להיות החיסרון הכי גדול. אין גבול לעומק המידע שאתם יכולים לצלול ברגע שאתם מתחילים לעבוד מול המכשיר הזה. אין גבול. עכשיו אתם צריכים לדעת איפה לעצור, איפה רלוונטי, איפה לא רלוונטי. המכשיר הזה, גם התהליך וגם המכשיר מאפשרים לעבור בצורה מחזורית. מה זה אומר מחזורית? אנחנו עובדים עם הגורמים העסקיים, הם מאפיינים משהו, אנחנו עובדים את זה לאנשים של הפיתוח, או אנשים של הפיתוח באים אלינו, אנחנו מנטרים את מה שהם עושים, לומדים מה שהם מייצרים, רואים את התוצאה, מביאים אותה בחזרה לאותו גורם שדרש, הוא מרוצה ממנה, אבל מתחילים כבר תהליך של לשפר אותה. זאת מערכת חיה, היא חייבת להיות מערכת חיה כל הזמן, כי כל הזמן יש שינויים ברשת, כל הזמן יש שינויים באפליקציות, כל הזמן יש שינויים. השינויים האלה חיים ביחד עם דיינטרס. הם חיים ביחד כדבר אינטגרלי, כי אנחנו רוצים כל הזמן לראות מה חי נושם ומתקיים אצלנו במערכת. אז הגדרנו את ה-BPM, הגדרנו מה אנחנו רוצים, הבנו מה התהליך, עכשיו צריך ליישם. היישום הוא החלק הכי משמעותי בתהליך הזה, הוא חלק שלקח לנו באופן עקרוני, תלך תבוא של משהו כמו שנתיים, זה עבודה מאוד מאוד קשה. העבודה מאוד מאוד קשה כי אחד צריך ספונסר. הפתרון הוא לא פתרון זול, בוא נודע על האמת, אנחנו צריכים להשיג מישהו שיבין אותנו, שיסכים לבוא לצאת איתנו לתהליך הארוך, אנחנו צריכים לנטר את כל הרשת, זה לא את כל המערכות, את כל האפליקציות, זה לא דבר קטן. דבר נוסף, היחצנות זה מאוד מאוד חשוב, כי עוד פעם, אני חוזר לזה, כולנו היינו רגילים. אני איש דאטאבסים, אני אעבוד עם הפוגלייט, אני איש תשתיות, אני אעבוד עם זה. איפה אלה באים לי פתאום עם איזשהו רעיון חדש, ואומרים לי עכשיו הם יראו את הכל, והם עושים רק אג'נט אחד. אתה פתאום בא ואומר, אוקיי, בואו נוריד את האג'נטים, שכולם היו רגילים אליהם עד עכשיו, דוגמה טיבולי שנתן לי רק רפרנסים מסוימים, עזוב, אני לא רוצה אותו, אני לא מתייחס אליו, ויש לי עכשיו משהו שייתן לי את הנתונים האלה כנתונים דינמיים. הדבר הזה זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה בארגון שכבר חי ונושם מערכות אחרות, לעשות ולהתנתק מהמערכות האלה, ולכן אנחנו לא ניתקנו את מה שנקרא צינור חמצן בנקודה אחת, אלא פשוט אמרנו, תמשיכו להשתמש, אנחנו נוכיח לכם בצד איך זה עובד. אנחנו נראה לכם תמיד השוואה בין הפרמטרים. אחרי שנראה לכם את ההשוואה בין הפרמטרים וניצור את האמון, אנחנו נשלב בין הנתונים. יתרון ענק שיש בדיינטרס זה היכולת API שיש להם לכל מערכת אפשרית. זה לא משנה אם היא מסכמת אותם כמתחרה או כל דבר. יש התממשקויות, אולי התאמה כזאת או אחרת, אבל יש התממשקויות, ואז אפשר לאט לאט לבנות את התמונה הכוללת. התמונה הכוללת
ושפה אחידה. זה, אמר גיל פה, אולי אפשר לא להשתמש בדשבורדים או כל דבר אחר. אנחנו לקחנו את הדשבורדים והפכנו אותם למשהו שהוא מילון, שהוא שפה בין כל האנשים, בין כל הגורמים, חוצה ארגון, טכני ועסקי. אנשים שמבינים טכנולוגיה ואנשים שלא מבינים טכנולוגיה. אני יכול להגיד לכם שהיה יותר קשה לשכנע את אנשים שלא מבינים טכנולוגיה להצטרף לתוך המסע הזה מאשר את האנשים שמבינים טכנולוגיה. האנשים העסקיים אמרו, מה אתם רוצים מאיתנו? במסך, יש פה אג'נטים, יש פה נתונים, יש פה הרבה דברים, מה לעשות? וזה מה שעשינו, שכנענו אותם, יצרנו שפה אחידה. יצרנו ביחד איתם את השלב הראשון שזה המדדים, את הבסיס. אי אפשר לרוץ קדימה ולהתחיל להגיע לניתוח תהליכים עסקיים, שזה מה שאנחנו רוצים להגיע, וכמו שאתם רואים, זה מופיע פה בשלב ב', אנחנו לא יכולים לעשות את זה עם את הבסיס הנכון. ואז ישבנו וקבענו מדדי ניטור מול האנשים העסקיים, מול האנשים הטכנולוגיים, קבענו, אספנו את זה ביחד איתם, ונחזור בחזרה לשקף של ה-BPM, זה אומר תהליך מעגלי. עשינו ניטור, אמרו לנו זה לא מספיק טוב, חזרנו עוד פעם, ועוד פעם, וזה ממשיך, וזה רק מוכיח את עצמו. אנחנו לאט לאט ביחד עם הגורם העסקי, קודם כל עושים שפה אחת, דבר שני גם מצמצמים את הקלות. זה מסך לדוגמה, תוצר של מה שעשינו, אוקיי? אתם יכולים לראות שאם דיברתי על זה ששינינו את צורת העבודה וצורת ההסתכלות על הדברים, אז הדבר הראשון שאתם רואים זה האפליקציה, זה השירות, זה מה שקורה מול צד לקוח. לא רשת, לא שרתים, לא כלום. מה? הלקוח חווה. אתם רואים את התנועות, את הרובוטים שעושים תנועה סינתטית, לראות ולזהות לפני, אתם רואים את ההתנהגות וזמני התגובה לכל אחד מהשירותים, זה השתנה. אני גוף טכנולוגי, אבל אני מסתכל על השירות, אני לא מסתכל על השרתים. אחרי שאני מסתכל על השירות, אני שם בוטים שידמו לי כל שירות ושירות. שאני אדע עוד לפני הלקוח, לפני שהלקוח מתקשר למוקד, להגיד שיש לו בעיה עם איזושהי מערכת, אני כבר יודע על זה, אני כבר מטפל. אנחנו ברוב המקרים מגיעים למצב שאנחנו יודעים ומודיעים למרכז שירות הלקוחות, חברים, יכול להיות שתהיה בעיה בשירות הזה וזה, תגידו שאנחנו יודעים, זה אחר לגמרי. ורק אחרי כל אלה, אנחנו מדברים איתכם על רשת, על ביצועים של רשת. זה להפוך את הנקודת מבט ואת ההסתכלות, ובעצם להיות מוכוונים לצד העסקי. היום אנחנו חייבים לנטר ולטפל בצד העסקי, ולדעת לטפל בדבר הזה מול הצד העסקי. להיות בגברת הזמן וגיל פה מסמנים לי, אז אני ארוץ טיפה יותר מהר. כל הדברים האלה, איך משיגים אותם? יש את ה-One Engine שאמרנו שמייצר לנו ומאפשר לנו לייצר פרופיל התנהגותי לכל אחד מהמרכיבים שאנחנו מנטרים. זה מאוד מאוד חשוב. אחרי שיש את הפרופיל ההתנהגותי, אנחנו מתחילים גם לייצר תעבורה סינתטית שתאפשר לנו להבין מה קורה. זו תעבורה סינתטית, אם היא בבוטים, אם היא באמולציות שמריצות פעילות של של האג'נטים, אם זה משהו שאנחנו שמים בילדינג בכל אג'נט שאנחנו מפרסמים לכל מיני אפליקציות, הכל, הבוטים האלה נותנים לנו מידע משלים להתנהגות של המערכת. אני אתן לכם עוד דוגמה, זה מערכת פנימית שלנו, של מערכת הסניפית, אנחנו איתה עכשיו בתהליך, אנחנו מגדירים את הספים, זה תהליך ארוך, והתהליך הזה אנחנו בונים את הספים ואת ההגדרות, קצת עיוותנו פה כי יש מגבלות של הבטחת מידע, הוא סימן לי, זה בסדר, הוא עושה את העבודה טוב. אבל אתם רואים שלאט לאט אנחנו עובדים פה על מדדים שהם מדדי זמן, מדדי תקופה ומדדי שירות. והדברים האלה מאפשרים לנו לזהות ולבנות את הפרופילים ההתנהגותיים. התוצר של כל הדברים האלה זה השלב הבא שעליו אנחנו נכנסים עכשיו. אנחנו בעצם מתחילים, אחרי שעשינו את הבסיס, אחרי שפרב סימנו את כל מה שנקרא התהליכים המרכזיים שהם עבורנו המאסט לפעילות העסקית, אנחנו נכנסים לעולם של ה-SLO. בעצם אנחנו מתחילים להיכנס ולכל מערכת להיכנס לתתי התהליכים שמתקיימים בתוך המערכת ולזהות אותם, למפות אותם ולתת להם מדדי זמינות שאנחנו צריכים להגיב כדי לייצר תמונה שאני לא תמיד אגיב לאותו אירוע באותו עוצמה. יכול להיות שיש לי באותה מערכת שני שירותים, אחד מאוד מאוד חשוב לבנק, מכניס הרבה מאוד כסף, והשני, אוקיי, הוא יפה, אבל nice to have. איך אני מתמודד איתם? עם הדבר הזה. אני יכול לקנפג
ואני יכול להגדיר מי מהם בעדיפות, מי מהם לא בעדיפות, איך אני מטפל ומה אני עושה.